Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana. טוב, אז בואו נתחיל בדירוג היוטיוברים. יש לנו המון יוטיוברים, יש לנו סרטון ארוך וקשוח. אז בואו לא נבזבז זמן, ובואו נתחיל. והיוטיובר הראשון הוא בן קיסר. בן קיסר אני לא יודע אם הוא עדיין מעלה, אבל הוא העלה פעם תכנים טובים. אבל דעתי לא מגיע לו טוב מאוד, אני שם לו סבבה. ובכוונה שמתי לא הרבה אופציות, כי אני רוצה להיות ממוקד על יוטיוברים. והבא, שנראה לי הוא בן הכי גדול אפילו בארץ, זהו In The Game. ואין כל כך מה להגיד עליו, פשוט לשים המלך של היוטיוב, כי הוא באמת משקיע. הוא עושה דברים שאין תכנים כאלה בארץ, באמת. באמת. טוב, עברנו לפסטיבל. אני חושב שלפסטיבל גם מגיע המלך של היוטיוב. כי הוא באמת גם השקיע, גם שילם המון כסף בשביל סרטונים, אפילו שהוא לא מעלה כבר. אז לדעתי מגיע לו המלך של היוטיוב. תגידו לי מה אתם חושבים. והיוטיובר הבא, פיירלוף. לדעתי פיירלוף היה יוטיובר באמת מטורף. אני לא רוצה לתת לו המלך של יוטיוב, אבל אני לא רוצה לתת לו סבבה. אני אתן לו טוב מאוד, טוב מאוד. סבבה. היוטיובר הבא זה חמוצי. אוקיי, חמוצי. אין לי יותר מדי מה להגיד. חמוצי מענה תכנים של ברול סטארס. הוא לא עושה יותר מדי. סבבה. לא יותר מזה. היוטיובר הבא זה יוטיובר שאני לא מכיר. אם אתם מכירים תגידו לי את השם שלו ואולי אני אדרג אותו בסרטון הבא. אם תרצו. היוטיובר הבא זה דה כהן. וואו, דה כהן זה קשוח. אני לא יודע אם נשים אותו במלך של היוטיוב. לדעתי מגיע לו טוב מאוד. אבל אולי טוב מאוד לפני, אחרי פיירלוף? לא, לפני. לפני זה סבבה. אוקיי, היוטיובר הבא, שזה לא יוטיובר, זה משפחה. משפחת ספיר. אני לא כזה צופה בהם, וגם לדעתי התכנים שלהם קצת ילדותיים, לילדים קטנים יותר. אני שם את זה לא אוהב, כי באמת פחות. והיוטיובר הבא, אני לא מכיר אותו. אני שם אותו בלא מכיר, לא מכיר. והיוטיוברים הבאים, שהם לא רק יוטיוברים, נראה לי כולכם מכירים אותם. הסולטיז. לא נראה לי יש פה מישהו אחד שלא מכיר אותם. אין לי יותר מדי מה להגיד. המלך של היוטיוב. הם משקיעים בצורה מטורפת, מבזבזים מלא כסף, באמת, וואו. אין לי משהו אחר להגיד להם. והיוטיובר הבא, זה אני לא זוכר איך קוראים לו, ואני יודע שהוא יוטיובר של פיפה. ואני לא כזה אוהב תכנים של פיפה. אני אגיד לכם את האמת, אבל אני אשים אותו לפני משפחת ספיר, כי זה יותר פייר. היוטיובר הבא, זהו גבי נונסטופ. אני תמיד מתבלבל ביניהם. היוטיובר הבא זה נונסטופ. ונשים את נונסטופ. לדעתי נשים את נונסטופ בטוב מאוד, מקום שני. כי הוא באמת השקיע ביוטיוב. באמת, אבל הוא כבר לא מעלה. טוב, נעבור ליוטיובר הבא. היוטיובר הבא זה פריזי. האמת שבלי להעליב, פריזי טיפה כמו חמוצי, רק שהוא יותר טוב ממנו. אפילו שאני טיפה אוהבת פריזי, אבל הוא לא מגיע לו יותר מזה, לפי דעתי. והיוטיובר הבא זה מישהו שאני לא מכיר, לא יודע מי זה. נשים אותו בלא מכיר. ובואו נעבור ליוטיובר הזה. תראו, הוא לא חשף את הפנים שלו, אבל הוא עושה המון סרטונים. אבל זה כאילו, זה סבבה, אבל לא יותר מזה. זה כאילו סבבה נמוך כזה. לא יותר מזה. והיוטיובר הבא זה רונן ג'י ג'י. נראה לי כולכם תכנסו עליי בזה, אבל אני לא אוהב את רונן ג'י ג'י. הוא מעלה מלא תכנים, ויש מהתכנים שלו דברים שפוגעניים. באמת, לדעתי, אני לא אוהב אותו. ונעבור ליוטיוברית, נראה לי היחידית פה. יחידה, סליחה. ואותו דבר כמו רונן ג'י ג'י, אני לא אוהב, לא מכיר. כאילו, אני יודע מי זאת, אבל פחות.
והיוטיובר הבא זה יוטיובר שהוא לא מעלה כבר, לא נראה, חלקכם לא יודעים מי זה, אבל הוא פעם היה טריו, הוא היה מהטריו של סייקניק עם פיירלוף. תנסו לנחש מי הוא. ואני שם אותו ביוטיובר של סבבה מעל השני. כי הוא העלה דברים, אבל הוא לא הכי השקיע, גם הרבה לא זוכרים אותו. והבאים בתור, זה נראה לי חלקכם לא מכירים אותם, אבל שווה לשים אותם במלך של היוטיוב, ואני אסביר למה. שוגר זזה. זה בין, הם לא יוטיוברים, אבל הם מעלים סרטונים כל כך מצחיקים וכל כך כיפים, שמגיע להם לקבל את המקום הזה, באמת. ונעבור ליוטיובר הבא, שהוא עושה תכנים רק של רובלוקס. שאתם יודעים מה אני אומר על זה? לא אוהב. אח שלי, סליחה. ובואו נשים את רודן ג'יג'י ראשון, כי הכי מגיע לו, אבל אני לא כזה אוהב. טוב, אני לא כזה אוהב תכנים של רובלוקס, אין מה להגיד. וליוטיובר הבא, שהוא לא כל כך יוטיובר, אבל הוא גם מאוד מטורף, זה קווין רובין. קווין רובין מעלה תכנים מטורפים, משוגעים, עושה בדיחות מטורפות. לדעתי מגיע לו המלך של היוטיוב. אני מקווה שאני לא מגזים, אבל לדעתי זה מה שמגיע לו, באמת. ונעבור ליוטיובר הבא, שזה מאסטר אוהד. מאסטר אוהד מגיע לו טוב מאוד, כי הוא באמת מעלה תכנים טובים, אבל לא יותר מזה. לדעתי הוא רוכב קצת על טרנדים. וליוטיובר הבא, מוטי קיי. מוטי קיי עושה פורטנייט, אבל סטיל הברנדרוט של הפורטנייט כזה, אני לא אוהב, אני לא צופה בו כל כך. וליוטיובר הבא זה דני סטל. נראה לי שכולכם תחסו עליי, אני לא צופה בתכנים של דני סטל. אבל בגלל שאני יודעת שכולם ממש אוהבים אותו, אני אשים אותו במקום הזה. אבל אני לא אוהב. כאילו פחות. וליוטיובר הבא, שאני לא כל כך בטוח מי זה, אני אשים אותו בלא מכיר, אבל כאילו הוא נראה לי מוכר. הוא נראה לי של טלפונים וכאלה, משהו שהוא אומר, אני לא בטוח מי זה. טוב, נעבור ליוטיובר הבא. יוטיובר הבא זה קפטן בן. אני לא יודע אם חלקכם מכירים אותו, אבל הוא עלה פעם תכנים של ברול סטארס. לדעתי מגיע לו סבבה בין הראשונים. כי הוא השקיע, אבל גם לא השקיע. לדעתי זו התשובה שלי. תרשמו לי בתגובות מה אתם חושבים. והיוטיובר הבא זה דשון שואו. דשון שואו התחיל לצמוח לאחרונה. יש לו פוטנציאל, אבל לא כזה עמוק. אז אני אשים אותו במקום סבבה. לא יותר מזה באמת. וליוטיובר הבא, לדעתי אני לא זוכר את השם שלו, אבל נראה לי זה מהבדיחה של סייקניק, זה הבחור מהרחוב, אם מישהו זוכר, החבר של שיבולת, לא זוכר איך קוראים לו. אני לא צופה במיינקראפט, אז אני שם בלא אוהב אחי. והיוטיובר הבא זה סייקניק. תראו, אני מאוד אוהב את התכנים של סייקניק, כי אני טים פורטנייט, אבל אני אהיה הוגן, ואני אשים אותו בסבבה. כי הוא מעלה רק תכנים של פורטנייט, הוא לא עושה הרבה יותר מזה. אבל לדעתי טיפה מגיע לו יותר, אבל אני חושב גם עליכם פה. תרשמו לי מה אתם חושבים. וליוטיובר הבא זה מאפין. אני לא יודע אם חלקכם יודעים את זה, אבל מאפין גם היה יוטיובר של פורטנייט פעם. ומאפין באמת משקיע, אז אני אשים אותו במקום שני בסבבה. אבל לדעתי אני קצת חוטא פה, אבל אני לא יודע. טוב, היוטיובר הזה זה בן זיני. בן זיני העלה המון תכנים. וואי, אני עכשיו חושב על זה ואני חושב שבן קיסר לא שמתי אותו טוב. חכו רגע. בן זיני, אני שם אותו בטוב מאוד, לדעתי. הוא העלה באמת תכנים מטורפים, הוא כבר לא מעלה. ועל בן קיסר אני מתלבט אם להעלות אותו למעלה. לא, אני אשאיר את זה ככה. היוטיובר הבא זה סומין. מי שכנראה לא אוהב פורטנייט לא מכיר אותו, אבל אולי שמע את השם סומין. האמת שהוא לא כזה יוטיובר, דרך אגב, אז לא מגיע לו יותר מסבבה אחרון, באמת. וליוטיובר הבא, בנוז. אולי כן חלקכם לא צופים בו, אבל הוא אחלה יוטיובר. אני אשים אותו כאן. אחלה. וליוטיובר הבא, דילן דרור. אני מתלבט אם לשים את דילן דרור במלך של היוטיוב או בטוב מאוד ראשון. אני אשים אותו בטוב מאוד ראשון, כי לדעתי הוא באמת משקיע, אבל יש תכנים יותר מטורפים. אבל אני קצת מתלבט. תרשמו לי מה אתם חושבים.
אנחנו כמעט בסוף של היוטיוברים. מר שיבולת היקר. כמו שאמרתי, אני לא צופה בתכנים של מיינקראפט, אז אני שם אותו בלא אוהב. וליוטיובר הבא, זיגי. זיגי הוא יוטיובר שבאמת משקיע. אממה, הוא לא מעלה רק פורטנייט, יש לו ערוץ שני שהוא מעלה בעוד דברים. כאילו, הוא העלה פורטנייט וגם עשה קצת ולוגים, אז לדעתי מגיע לו טוב מאוד, אבל לא יותר מזה. ליוטיובר הבא והאחרון שלנו, יוטיובר יחסית קטן, לא יודע אם חלקכם מכירים אותו, אדיר אלעד. אדיר אלעד, אני לא צופה בו, אני לא יודע מה הוא מעלה אפילו. ברמה כזאת. אתם תכנסו עליי, אבל אני שם אותו בלא אוהב. ונראה לי שסיימנו. יש פה עוד רשימה ארוכה של יוטיוברים, אבל אני לא מכיר אותם. אז סיימנו את הסרטון. W סרטון. בחלק 2, ב100 לייקים. אז שימו לייק. ויאללה, ביי!